אבל הייתה הפרעה במסיבה שלהם על ידי מפלצת שנוצרה על ידי הטריקס. הבנים הגנו על בנות ווינקס, ובגלל שהיו אמיצים כל כך, פרגונדה החזירה לבנות ווינקס את הכוחות שלהם. החברות בין הפיות למומחים מתחזקת מאוד, והמכשפות רוצות להרוס את החברות הזו בכל מחיר. שהובילה אותי אל מחוץ לטירת המגדל המעונן. כן, בלום. אבל... בואי אליי. אבל... אני בואי. לא רואה אותך. בואי, בלום. איפה את? אני כאן. אני מחכה לך. בואי אליי. ותזכרי. לזכור? מה אני צריכה לזכור? מה אני צריכה לזכור? דבר אחד בלבד, שהיום הוא יום חופשי. אבל זה לא סיבה לבלות את כל היום במיטה שלך. שלום, פלורה. את דיברת מתוך שינה. מה היה הדבר הזה שאת חייבת לזכור? אני לא יודעת. זה היה חלום ממש מוזר. לאן את הולכת? אני הולכת הביתה. היום הוא יום הוורד. זהו יום מיוחד במימד הקסום, בלי לימודים. מה זה בכלל היום של הוורד? זהו יום מיוחד בו כולם חוגגים את קיומה של האמא שלהם. לכם אין חג כזה בכדור הארץ? כן, אבל אנחנו קוראים לו יום האם. את מתכוונת לנסוע היום הביתה, בלום? לא, אני לא חושבת כך. טוב, אז את תישאר יחד איתנו. רק גריזלדה נשארה כאן. כל המורים עפו מכאן ממש מהר. בוודאי. מר וויזקיס? אתה גם הולך? ולמה לא? לא ייתכן שיש לי אימא? איזה יצור! ואת? את לא הולכת הביתה? אני מעדיפה להישאר כאן. אם הרשו בתוריי אפילו רק ליום אחד, אני ארגיש יותר געגועים הביתה. טוב, ולמה אתן שתכן נשארות כאן? אני לא חוגגת את יום הוורד. מעולם לא סיפרתי לכן, אבל אימא ואבא שלי נפרדו. כן. המלך והמלכה של סולריה לא מסתדרים יותר יחד. בסדר, עכשיו אתן יודעות הכל. אז, מה התירוץ שלך, מוזה? אני לא חוגגת את היום הזה כבר הרבה זמן, בגלל שאין לי מישהו לחגוג איתו. איבדתי את אמי כשהייתי עדיין קטנה מאוד. מוזה, אני מצטערת, לא הייתי צריכה לשאול. את לא צריכה להתנצל, לא הייתי יכולה לדעת. בשבילי היום הזה הוא רק יום עצוב קצת יותר מימים אחרים, אבל היי, החיים ממשיכים. אני לא יכולה לעשות משהו בנוגע לזה, מלבד לחיות עם הזיכרונות שלי. דמעות קפה וחלב, לא הראש שלי לארוחת בוקר טעימה כזאת. בסדר, זהו יום נפלא ומתקיימת מסיבה כאן בעיר. מוזיקה, ריקודים! נהדר! הודעה מסקאי, הנסיך המועדף עליי. הוא והחברים שלו יהיו בעיר, והוא מזמין אותי. הוא מזמין אותי לנשף הוורד הגדול שיערך הערב, יואו! נו אז. פעם אחרת, רק לא היום. תודה בכל אופן. בסדר גמור? אתן כולכן קבוצה של עלובות נפש. זהו מכתב תלונה מעמיתה מכובדת של פרגונדה. היא ממש לא מעריכה את הפריצה שלכן לבית הספר שלה. ועכשיו היא מבקשת ממני לנקוט בפעולת משמעת נגדכן. אני ממש כועסת. אני לא כועסת בגלל מה שעשיתן, אלא בגלל מה שאתן לא עשיתן. הייתי צריכה להעיף אתכן מבית הספר שלי. אבל לא אעיף אתכן. אני אתן לכן הזדמנות נוספת. אני מרגישה באנרגיה שלילית שקורנת מכן. אתן יכולות להיות מכשפות ממש מדהימות. אבל אתן תצטרכו להוכיח את עצמכן. נרקם שיתוף פעולה מדאיג בין הפיות של אופיה לבין המומחים של המזרקה האדומה. החברות הזאת בין בתי הספר האלה לא מוצאת חן בעיניי. זו יכולה להיות התחלה של השינוי באיזון של הכוחות. אלא אם אתן שלושתכן תהרסו את הברית. מתי אנחנו מתחילות? ממש עכשיו.
היום מתקיים הדבר הזה, פסטיבל הוורד העלוב שיערך בעיר. הפיות המתוקות שלכן יהיו שם, וכך גם הבנים מהמזרקה האדומה. תעשו מה שתרצו. תשתמשו במה שאתן צריכות. כל מה שחשוב הוא שבסוף היום הזה, החברות בין הפיות למומחים תהרס לנצח. עכשיו, קשו לעבודה. את יודעת, המסיבות האלה כולן דומות תמיד, ואני רואה את החברים שלי בכל יום. כמובן, כשהייתי שמחה לראות את ריבן, הוא נער שפגשתי. הוא בחור מוזר למדי, אבל הייתי ממש שמחה ללמוד להכיר אותו טוב יותר. מי יודע? ביום אחר, אולי. יש כאן המון אנשים, אה? יותר מדי אנשים לטעמי. מה הם כולם עושים כאן בחוץ, ברחובות, אה? בדיוק מה שאתה צריך לעשות, ליהנות ולשמוח מהחיים. היי, תסתכלו לשם. איזה כיף. זה בשבילך, גברתי. תודה לך. אנחנו יכולים ללכת עכשיו, בבקשה. אה? מוכנים לצאת למרוץ. איזה מסכנים. הם לא יודעים שהם מבזבזים את הזמן שלהם. כן, אני מתכוון להתחרות. היי, אני דיברתי על עצמי, לא עליך. מה זה אמור להיות? אני התכוונתי שבעוד כמה זמן אני אהיה זה שיחצה את קו הסיום ראשון. זה הכל. ואתם כולכם תעמדו שם ותראו אותי מנצח. ריבן, סקאי ואני גם משתתפים במרוץ השנה. מה שתגיד? אני רק אומר לכם, המרוץ הזה שלי. אנחנו עוד נראה. סקאי, זה לא טיפה מסוכן? לא, האופנועים האלה בטוחים לגמרי. המסלול מוגן על ידי שדה כוח בטיחותי. אנחנו צריכים ללכת לנשף הערב, אז תהיה זהיר מאוד. טוב, אני אנסה. אבל העניין הוא שאם אני רוצה ללמד את הבחור הזה לקח, אני אצטרך ללחוץ חזק על המתכת הזו. תמשיך לחלום, ילד. אני אריה בשבילך, ברנדון. היי, ריבן, מי אריה בשבילך, אה? סטלה מריאה לי, בלו מריאה לברנדון, אבל לך אין איש יריאה לך. אני יכול להשיג איזו נערה שאני רוצה. רוצה להתערב? איזה סוג של התערבות? התערבות מהסוג שלי. אם אנצח במרוץ, אני אהיה זה שאבחר אחת מהחברות שתלווה אותי לנשף בערב. זה לגמרי מטופש. אה, באמת? אז במקרה הזה אני אבחר ב... בלו, בסדר? מה? אולי אתה צריך לשאול אותי קודם? כן, אבל... בלי אבל, מי אתה חושב שאתה בכלל? רק שתדע, אדוני, אני בוחרת עם מי אני הולכת. ואני לא הייתי הולכת איתך גם אם היית הבחור האחרון על פני האדמה. אתה פשוט מגוחך, שחצן, פתטי ונפוח. נו, קדימה, תנצח במרוץ, אבל אני מזהירה אותך, אל תעז להתקרב אליי. את באמת התכוונת למה שאמרת עכשיו? כי אם כן, אני באמת חושב שאת רוצה אותי. היי, תוריד את הידיים. אל תנסה להתחכם איתי, ריבן. אתה צריך להראות קצת יותר כבוד לאנשים. אופס. אני לא התכוונתי ל... ריבן, אני מצטערת. תעזבי אותי! תירגע כבר, ריבן. תסתלק ממני, ברנדון. זוזו מכאן, אתם כולכם! היי, זה ממש הגיע לו!
מעצבן, מעצבן, מעצבן בנות. מי צריך אותן? אני ממש לא. אני לא צריך איש. אני לא צריך גם את המסיבה העלובה הזאת. היי, אתן ראיתן את זה? לבחור הזה יש אישיות וגם שרירים. אני מחבבת אותו. דרסי, את מתאהבת בו במקרה? תשמרי על הפה שלך, סטורמי. היי, תשאירו את הוויכוחים לאחר כך. אנחנו צריכות לעשות משהו, זכרות? והנפילה הקטנה הזאת שלא נתנה לי רעיון נפלא. ריבן תמיד רוצה להיות הטוב ביותר, זה כבר ידוע. הוא נועז והוא ממש ממש שונא להפסיד למישהו. אבל לנו יש כוח להגשים את החלומות שלו. אז זה לא יכול להיות קשה מדי לגרום לו לעבור לצד שלנו, נכון? נוט? עוד מעלתך? מה אוכל לעשות למענך? אתה תגלה בקרוב. אוי, לא עוד מעלתך, לא, בבקשה, תרחמי עליי. בבקשה, בעוד. אוו, לא, מה? זהו, מושלם. טוב, אני יכול לראות. ועכשיו תקשיבו לי טוב. הוא טוב, נכון? תסתכלו לשם, הוא אוכל אש. גם אתה כאן? למה את נמצאת כאן לבדך? כל האחרים חיפשו אחרייך. את נעלמת במהירות גדולה. אני לא יודעת. אני פשוט איבדתי אותם לפני כמה זמן. לפחות אני חושבת שזה היה לפני כמה זמן. בואי נלך לכיוון הכיכר. שם בטח נוכל למצוא אותם. נכון. אני מניחה שהמרוץ עומד להתחיל עוד מעט. הבחורים סיפרו לי שהיה לך ויכוח קטן מאוד עם סטיבן. עם מי? ריבן. אני מצטער. גם אני מצטערת. אם את רוצה לפצות אותו על כך, אני מכיר דרך. באמת? כן, בטח. טרה! זו הפתעה שאני הכנתי בשבילו. אבל את יכולה לתת לו אותה. את יודעת, כמו מתנת שלום כזאת. אבל מה זה בכלל? תגיד, אתה בסדר, טימי? אתה נראה מפוזר קצת. אני בסדר. הכל נמצא תחת שליטה. כן, זוהי קסדה, ממש מיוחדת. קסדת רכיבה מיוחדת, כן. היא מאפשרת לרוכב לעוף על אופנוע בצורה טלפתית. זהו חלומו של כל רוכב. אבל אתה בטח עבדת מאוד קשה על זה. אתה זה שצריך לתת לו אותה, טימי. אבל חברות חשובה הרבה יותר ממני. את תתני לו את זה. תגידי לו שקנית את זה בחנות של הטכנולוגיה. את תגרמי לו אושר רב, תאמיני לי. בחיי, תודה, טימי, זה מאוד מאוד נדיב מצדך. רק עוד דבר אחד, אל תספרי לאיש שאני נתתי לך אותה, טוב? בסדר. נו, נתת לה את הקסדה? כן, הוד מעלתך. אני מעדיפה אותו בדמות הקודמת שלו. אנחנו נפקח על כל העניין מכאן למעלה. המרוץ עומד להתחיל ואני לא רוצה לפספס אפילו דקה אחת שלו. במיוחד בגלל שהקסדה של ריבן תגנוב את ההצגה. לריבן המסכן תהיה תאונה קטנה וכל האשמה פשוט תיפול ישר על בלום. תאונה ממש קטנה, נכון? ממתי את דואגת כל כך ממה שקורה לאחרים? אני דואגת? או, בטח שאת דואגת, דארסי. את מחבבת אותו מאוד, נכון? הוא נחמד, זה הכל. דארסי מתוקתי, את הופכת להיות מאוד רכה פתאום. בירותיי ורבותיי וכל שאר היצורים, ברוכים הבאים למרוץ השנתי של הוורד. 10 משתתפים נועזים יקחו חלק במרוץ שלנו היום. בואו נשמע תרועות למתחרים שלנו. גו!
בואו נמהר, אנחנו נאחר. אנחנו אפילו לא מצאנו עוד את בלום. הנה אתם. בלום! אני לא מאמינה, לאן נעלם פתאום? חיפשנו אחריך בכל מקום. גם אני חיפשתי אתכם. איפה ריבן? ריבן. מה את רוצה ממני? תעשי את זה מהר, את מבזבזת לי את הזמן. אני רק רציתי לתת לך את זה. זה מתנה ממני. בשבילך. אני רציתי להתנצל על... תני לי את זה. קודם. תודה רבה. רצית ממני עוד משהו? שתהיה לך הצלחה במרוץ. ברנדון, תהיה זהיר, ושיהיה בהצלחה. ניפגש בקו הסיום. כל המתחרים לקו הזינוק. מה את נתת לריבן? אני אסביר אחר כך, זו הייתה מתנה מטימי. טימי? כן, הוא נתן לי אותה לפני כמה דקות. את בטוחה שאת מרגישה בסדר? טימי נסע הביתה ליום עברת, בלום. הוא ממש לא נמצא בקסם. אבל זה לא ייתכן. ואם זו האמת, אז עם מי אני דיברתי? או לא. אלה אורות הסימון, רבותיי! מצטערת, תסלח לי, מצטערת. בלום! בלום, מה קורה כאן? מישהו סידר אותי, סטלה, תראי, המכשפות גם כאן. בלום, חכי! הן מתכננות משהו. מישהו העמיד פנים קודם שהוא טימי. אני לא יודעת, אבל אני חייבת לעצור את ריבן, אני חייבת לעצור אותו. לפני שיהיה מאוחר מדי, ויש רק דרך אחת לעשות את זה. בלום ווינקס קסום. רבותיי, ואפילו יש לנו כאן מתחרה לא שגרתית שהרגע נכנסה לתוך מסלול המרוץ. בלום, מה היא עושה שם? מה קורה כאן? אני מוביל עכשיו, הקסדה הזאת מדהימה. אני זה שמוביל במרוץ. איזה הורסת מסיבות. הבלום הזאת שוב הורסת לנו. היא גילתה מה עשינו, אבל היא גילתה מאוחר מדי. דארסי, את יודעת מה את צריכה לעשות. ריבן, תעצור! תעצור! בלום! מה את מנסה לעשות? איש לא יכול לעצור אותי עכשיו. ריבן! עכשיו! ריבן! מה את עשית? אני אפילו לא נגעתי בו. הוא איבד שליטה על האופנוע שלו. תתעורר כבר, ריבן. את הצלת אותי. אה,
אני בסדר. זה הודות לכוחות הריפוי שלי. שמי הוא דארסי. פשוט מגעיל. תורידי ידיים, מכשפה. היי, תירגעי קצת, גברתי. אני עוזרת לו. אני לא יודעת איך הם עשו את זה, אבל היא והחברות שלה גרמו לתאונה הזאת. את שקרנית, בלום. כל זה קרה באשמתך. אני ראיתי אותך מאחוריי. אני לא יודע איך עשית את זה, אבל זאת היית את שעצרת את פעילות הקסדה שלי רק כדי שברנדון יוכל לנצח. היי, זה היה ניצחון טכני. הנה המתנה העלובה שלך. תודה רבה. היי! אלה היו הטריקס. בבקשה, אתם חייבים להאמין לי. הם שלחו מישהו שנראה כמו טימי שנתן לי את הקסדה הזאת. זה היה תעלול עלוב. טימי צריך לחזור רק בלילה. תחשבי על תירוץ מוצלח יותר, בלום. אני נשבעת לך, למה אתם לא מאמינים לי? כמובן, חייב להיות לזה הסבר הגיוני. אז אתה מאמין לה ולא לי. אז ככה זה מעכשיו? תגיד ככה זה מעכשיו, ברנדון? ריבן, אנחנו רק מנסים להבין מה קרה. כבר נמאס לי, אני סיימתי עם כולכם. הלילה אני אבקש שיעבירו אותי ליחידה אחרת של המומחים. חכה, ריבן. בואי נלך. אני באה איתך. אני נשבעת לכם, זה היה עוד תעלול אחד של המכשפות. אנחנו גם מתחילים לחשוב כך, אבל אני חושב שלעולם לא נוכל להוכיח את זה. זה נראה כאילו הפסדנו בקרב הזה, בלום. בפרק הבא, בלום תחלום כמה חלומות מוזרים ומטרידים. דמות מסתורית מופיעה בהן. מי זו? למה הכוונה? מוזה תגלה סוד כאוב על ריבן, והמכשפות ינסו לגלות את מקור הכוחות המופלאים של בלום שהדגימה להן בקרב איתן.